ברשות בני ישיבה יקרים, בזמן האחרון, בשיחות האלו, התחלנו לדבר בנושא שהוא עיקרי בעבודת השם, שדיברנו עליו מכל מיני בחינות, אם זה בבחינה הפשוטה של המשמעות של שמע ישראל וברוך שם כבוד מלכותו, ואם זה במשמעות של הידיעה והבחירה, בסייעתא דשמיא אני רוצה שנדבר היום עוד בנושא הזה, שזה יהיה שיחה שתכלול את מה שדיברנו עם תוספת ביאור ונבין בזה יוצא השם כמה הבנות. בשבת קודש, פרשת בעלותך, אז אנחנו רואים בשבת עניין של המנורה, מנורה של בית המקדש. עוד בפרשה אנחנו רואים עניין של ארון הברית. ובנושאים האלה של המנורה והארון בעצם גנוז העניינים שדיברנו. נתחיל בעזרת השם יתברך לדבר על העניין של הארון. שידוע שעניין של הארון שמדבר בפרשה זה בפסוקים, ויהי בנסוע הארון ויאמר משה קום השם ויפוצו אליך וינוסו משנאיך מפניך וכולי. המשך הפסוק של ובנוחה יאמר שוב השם וכולי. הגמרא במסכת שבת בדף קט"ז, הגמרא אומרת ששני הפסוקים האלה שיש בהם את שני הנונים ההפוכים, יש בהם פרשה שלמה שבתורה. כלומר, מבואר בגמרא במסכת שבת בדף קט"ז שמה שכתוב בפסוק חצבה עמודי השבעה זה שיש בתורה הקדושה 7 עמודים שהם 7 ספרים. אנחנו יודעים שיש 5 זרות, 5 חומשי תורה, בראשית שמות ויקרא במדבר דברים, אבל בגמרא אומרת בשבת קט"ז מיוסד על הפסוק חצבה עמודי השבעה שיש בעצם 7 ספרים בתורה, יש 7 עמודים שהם 7 ספרים בתורה הקדושה. 5 זה 5 חומשי תורה ידועים, נוסף עליהם בספר במדבר בתוך הפסוקים האלה בבעלותך שנזכרנו ויהי בנסוע הארון שיש שם 2 הנונים ההפוכים. 2 הנונים ההפוכים בין נון לנון זה עוד פרשה שלמה בתורה. יוצא מכאן שיש לנו כבר 6 פרשיות בתורה. יש פתאום 2 פסוקים שהם כוללים פרשה שלמה בתורה. ויותר מכך, לאחר שמסיימים 2 הנונים, הפרשה הזו האמצעית שהיא 6ית בתורה, מהנון האחרונה ואילך, זה עוד ספר בתורה. נמצא מכאן שבמדבר יש ספר אחד עד הנון הראשונה של ויהי בנסוע הארון, שזה ספר רביעי לכאורה, שהוא במדבר זה ספר רביעי, אבל מהנון ההפוכה, השני הפסוקים האלה הם פרשה שלמה.
אז ממילא פרשה חמישית. מאחרי הנון, הצוף במדבר זה עוד חלק, שזה עוד ספר בתורה הקדושה. אחר כך ספר דברים. כלומר, שני הנונים ההפוכים מפסיקים הפסק בפרשת במדבר ונותנים לזה פרשה בפני עצמה. ואחר כך, אחרי הנון האחרונה, הצוף במדבר זה עוד ספר. ואחר כך דברים. נמצא מכאן שיש בתורה הקדושה 7 ספרים, מצווה עמודי השיבה. וצריך להבין מה המשמעות כל כך חשובה לשני הפסוקים האלו, שנחשבים כספר בפני עצמו. צריך להבין הדבר הזה הבנה גדולה. מבוא הרבה בספרים ש5 חומשי תורה מקוונים כנגד אדם, כדי שנבין את המשמעות הכללית של 5 חומשי תורה, של התורה הקדושה, התורה שבכתב. אז יש בזה, כמו שכתוב באיוב, מבשרי חזה אלוקה, אז אדם יכול להבין ההרכב של כל 5 חומשי תורה, שעכשיו אמרנו שיש 7 חומשי תורה. אז המורכבות שבסדרה הזו של התורה הקדושה, אפשר להבין אותם מבשרי חזה אלוקה, מגוף אדם. ספר בראשית שמוזכר שם עניין של האבות הקדושים, אדם הראשון. ספר בראשית זה כנגד הראש של האדם. שבאדם זה אבות התולדות של כל מה שעתיד להיות אצל האדם. בראשית כנגד הראש. שמות כנגד הגוף והלב. התחיל להיווצר יותר הקומה של עם ישראל בספר שמות. ויקרא זה כנגד הידיים, כי ויקרא מבוא הכל עניין הקורבנות שמקרבים בידיים. במדבר זה כנגד הרגליים. לכן יש שם מסעות, יש מסעות לכיוון עלייה, יש שם מסעות לכיוון ירידה. בדברים, הכלליות של דברים זה כנגד היסוד. בספר דברים יש את כל הדיבורים של משה לגבי ההמשכיות של עם ישראל. זה מבחינת יסוד שגלום בו מה שעתיד להיות בהמשכיות של עם ישראל. אבל צריך לדעת שבפרשת בעלותך, החלק הזה, שמדבר על הארון, ויהי בנשוא הארון, שאמרנו שזה פרשה בתורה בפני עצמה, זה מקוון, כתוב בספרים הקדושים, כנגד הנשמה. כל 5 חומשי תורה, אנחנו יכולים להבין בהם הבנה של מורכבות הקומה הכללית של עם ישראל. אבל שני הפסוקים האלה שמדברים על הארון, שמה יש שם רמז וגלום שם העניין של הנשמה הכללית של עם ישראל. הנשמה הכללית שבתורה הקדושה. צריך להבין בזה מה המשמעות הגדולה של שני הפסוקים האלו, שהם נחשבים כפרשה שלמה בפני עצמם, כחלק לפני עצמו בתורה הקדושה, חלק מהשלמות של חצבה עמודי השיבה, ולא רק חלק, אלא חלק שמסמל את הנשמה שמרמזת בגוף הכללי של הקומה של עם ישראל. כל זה צריך להבין הבנה גדולה. אותו מושג יש בפרשת בעלותך בעניין המנורה. המנורה היו בה 6 קנים, ובקנה השביעי זה היה קנה האמצעי, שהוא נקרא הנר המערבי, שהנר הזה השביעי שבמנורה לא היה כבה לעולם. שהנר הזה השביעי שבמנורה הוא גם כן רומז וגם כן יש בו את אותה בחינה של אותם פסוקים של ויהי בנשוא הארון. כפי שאמרנו שהפסוק הזה של ויהי בנשוא הארון מרמז
על החצבה עמודי השבעה, על העמוד השביעי של התורה הקדושה, שהוא בחינת נשמה, כך גם עניין המנורה, הנר השביעי, הנר שנקרא הנר הפנימי, הנר האמצעי, ככה נקרא הנר האמצעי. הנר הזה המערבי שלו קבל לעולם, הוא גם כן רומז על אותה בחינה גבוהה של הארון, בחינת שביעי. יש לנו בימי השבוע דבר שהוא מקביל לארון ולמנורה, שזה יום שבת קודש. שיום שבת קודש הוא גם כן בחינה גבוהה, בחינה מרוממת. שזה מקביל למנורה, מקביל לארון. וכאן נבוא לדבר יותר על המיוחדות הזו של הארון והמנורה ושבת קודש. הארון, מה היה בו? הארון היה בו שברי לוחות ראשונים ולוחות שניים בספר תורה שכתב משה על פי הדיבור. זה מה שהיה בפנימיות הארון. והארון לכאורה בפשיטות. כתוב בתורה מה צריך להיות מידות הארון ומה יהיה עשוי הארון. לכאורה כל זה דבר גשמי שנבנה מידי אדם. בעצם לאחר שהתקדש הארון, הארון יש בו דבר רוחני ועצמי יותר. הארון פתאום נהיה לא תופס מקום. הארון עשוי מדברים מסוימים, נמצאים בו דברים מסוימים, אבל אחרי שחלה עליו הקדושה כבר הוא לא תופס מקום. ובנוסף על כך ידוע שהארון נושא את נושא. הארון הוא חפץ שנמצא במקום. אבל פתאום לאחר שהתקדש הוא כבר לא חפץ. הנושאים המרימים את הארון בעצם הם נישאים מהארון. הארון היה מיישר הדרך, היה כובש את הדרך לעם ישראל. היה מגרש כל המפריעים לעם ישראל. הוא מקום והוא לא תופס מקום. הוא גשמי והוא רוחני. זה דבר שהוא יוצא דופן בהסתרה הזו של העולם. כי דיברנו כבר כמה וכמה פעמים שכל הבחינה של העולם זה מלשון נעלם. השם יתברך מסתתר מהעולם הזה, זה כל רצונו בעולם, להיות מסתתר כאן ושיעבדו את השם יתברך עם ישראל מתוך ההסתר. כי כל ברואי למעלה ומטה יודעים את השם ועובדים את השם ועושים את מלאכתם מידיעה ברורה. יש להם הכרה שהשם יתברך מושלמת. וכל רצונו יתברך מהעולם הזה להיות נעלם, שההכרה לא תהיה מוטבעת בפשיטות, אלא צריך לעבוד על ההיעלם הזה. זה כל רצונו מהעולם. ובתוך ההיעלם הזה יש הארון הברית, ששם אין כל כך העלם. כביכול, הגילוי נכנס בתוך ההיעלם. העולם הזה זה נעלם, הכל נעלם, פתאום יש הארון ברית. והארון הברית בעצם מתגלה בחפץ, דבר שהוא מציאות, שזה בעצם כל דבר שהוא מציאות, הוא לא העלם. כל דבר שהוא מציאות הוא העלם, הכוונה. על ידי זה שיש מציאות נפרדת, אז זה כבר דבר נעלם. רואים במציאות, רואים בארון שעשוי במידות, רואים פה דבר שהוא ממשי, אז בעצם אם יהיה דבר קיבל ממש, אז כבר זה לא אלוקות. אבל פתאום בתוך החפץ הזה, בתוך המציאות הזו, שבעצם מתגלה פה מציאות, התגלה פה אלה, פתאום נכנס בו שוב פעם הדבר הזה שמבטל את האלה. נכנס בו בחינה שנקראת קודשא בריך הוא. כל העולם הזה, האלם, כל ההסתר הזה, זה הכל מוסתר, והכל פה אנחנו עובדים את השם מבחינת שכינתי כביכול. שהשכינה פה היא מסתתרת, וזה טבעה להיות מסתתרת. אבל פתאום בארון, שזה כביכול קודשא בריך הוא, שאנחנו רואים שהארון נושא את נושאיו, מיישר את הדרך, ותשעיה נושאים הארון, ויהי בנשוא הארון, ויאמר משה. מה היה אומר משה בנשוא הארון, שהארון נושא את נושאיו, ומהשם ויפוצו ידיך. כל האויבים היו נפוצים מכוח הזה של הגילוי האלוקי שבארון. אז
פתאום בתוך כל העלמות שבתוך העלמות והעלמות של העולם הזה, שהכל זה אלם אחד גדול, פתאום יש ארון. שהארון זה פורץ את העלמות. ופתאום יש מנורה. שהמנורה יש בה 7 קנים, שאחד הקנים זה הנר המערבי. שהנר המערבי לא קבל לעולם, בזה שהוא לא נחבא, מה זה מגלה? זה מגלה שהאלם הזה שאנחנו חיים בו הוא לא אמת. זה פורץ את המוגבלות הזו של העולם. יש לנו את העולם מבחינת האלם, ופתאום יש בו דברים שהם פורצים את העולם, שזה הארון הברית, שזה המנורה. ולכן שני הפסוקים שמדברים על הארון הברית, אמנם הם רק 2 פסוקים, אבל הם נשמה בפני עצמה. הם נחשבים מהעמוד השביעי, בחצווה עמודי השבעה, שמדברת הגמרא בשבת בדף קט"ז. העמוד הזה, השביעי, שהוא בעצם רק 2 פסוקים, כי דבר רוחני לא תופס מקום הרבה, לא תופס בכלל מקום. אבל 2 פסוקים האלה הם פרשה בפני עצמה. ולא רק פרשה בפני עצמה, אלא פרשה שבעצם גנוז בה כל עניין שנקרא נשמה. כי נשמה לא תופס מקום. נשמה לא תופס מקום. ונזכיר מה שדיברנו הרבה בכל הזמן האחרון. דיברנו שיש 2 בחינות בעולם, ויש 2 בחינות בעבודת השם, ויש 2 בחינות בתפיסה, ויש 2 בחינות שאומרים בכל יום מקבלים עול מלכות שמיים, בחינה של שמע ישראל ובחינה של ברוך שם כבוד מלכותו. והיום נוסיף שיש בחינת העולם ויש בחינת הארון, יש בחינת העולם ויש בחינת הארון והמנורה, ויש בחינת כל ימי השבוע ובחינת שבת קודש. שבעצם מיום שאדם עומד על דעתו, כל העניין של העולם הזה זה לחבר ולחיות את 2 הבחינות. שאמרנו שיהודי צריך לחיות את 2 הבחינות בהבנה ששניהם אמת. 2 הבחינות אמת. 2 הבחינות אמת, וכוח של יהודי זה לחבר בין 2 הבחינות. להבין ולחיות את 2 הבחינות גם יחד. היום שבעוונותינו הרבים אין לנו ארון ואין לנו מנורה, ברוך השם יש ליהודי, כמו שכתוב ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. יש בחינה של ארון ובחינה של מנורה ביהודי, ויש בחינה של שבת קודש. ששבת קודש כל יהודי יש בו בחינת ארון ובחינת מנורה, וזה העניין של צדיקים, הם כל השבוע בבחינת שבת קודש. כמו שידוע מה שאומר בשמעון בר יוחאי, מה שאומרים על רשב"י, שרשב"י בחינת שבת. וכל יהודי, אם הוא זוכה, אז הוא נהיה גם הוא בחינת שבת קודש. יש לנו קריאת שמע בימי השבוע, שבשעה שקוראים קריאת שמע, זה בחינת ארון, זה בחינת מנורה, זה בחינת שבת קודש. אבל יש לנו שבת קודש שזה שבת שלמה, קריאת שמע זה זמן קצר. אבל שבת קודש זה זמן ארוך של שמע ישראל אחד גדול, וכניסת שבת ועד ספר. בעניין שבת קודש,
אומרת הגמרא, מלאכות שבת 40 חסר אחת. ובספרים, מאור עיניים, מבאר למה הגמרא נקטה לשון כזה, אבות מלאכות 40 חסר אחת. למה לא נקטה הגמרא לשון פשוט? מלאכות שבת 39. מה זה אבות מלאכות 40 חסר אחת? אבל צריך לדעת כאן ידיעה גדולה, ולהבין זה בעומק גדול, שכל עניין של מלאכות שבת, כל מה שיש איסורי שבת ושמירת שבת קודש, הסיבה לכל מלאכות שבת, הטעם של כל מלאכות שבת, זה כדי שיהודי בשבת קודש יגיע לדרגה שלא ירגיש חסר. אם יהודי בשבת קודש מרגיש חסר אחת, אז בעצם זה לא שמירת שבת כהלכתה. שבת קודש זה שיהודי מרגיש שהוא לא חסר אחת. אבות מלאכות 40, למה חסר אחת? כל 40 זה כדי שיהודי לא ירגיש חסר אפילו אחת. כך מבואר בספר. והביאור הזה זה עניין שצריך הרבה לב והרבה רגש. כי בחלק הזה של הדברים יש פה ידיעה אחת בשכל, ומכאן והלאה הרבה רגש. שמירת שבת, כתוב בתורה, וקראת לשבת עונג. עונג זה לא שכל. עונג זה לא שכל. יש הבנה אחת בשכל שיכולה להביא לעונג. עומק של כל מלאכות שבת זה הכל כרוך יחד עם עונג, והכל כרוך בחטיבה אחת שדיברנו עליה, שקראנו לה שמע ישראל, קראנו לה ידיעה, וקראנו לה יום ארון ומנורה, וקראנו לה בסייעתא דשמיא עכשיו שבת קודש, ששבת קודש זה עניין שהוא נשגב מהידיעה והשכל שלנו הפשוט. ולכן מלאכות שבת 40 חסר אחת. אומנם יש בתורה הקדושה מבוארים הלכות שבת, בספרי הלכה מפורטים בפירוט גדול, אבל צריך לדעת שאחרי שלומדים את כל הלכות שבת ויודעים איך להתנהג בשבת קודש, צריך לדעת הכל נסוב על עניין אחד, שלא יהיה אדם מרגיש חסר אחת. מה הפירוש שלא יהיה אדם מרגיש חסר אחת? צריך לדעת שכל עומק החסרונות של אדם, מבוקר ועד לילה, כל חסרונות של אדם, אם זה חסרונות רוחניים, אם זה חסרונות גשמיים, אם זה חסרונות פרנסה, חסרונות בריאות, כל החסרונות נובעים מהטבע. כלומר, כשאדם במסגרת של הטבע, אז יש לו חסרונות. כי אדם הוא, כשהוא אחוז בטבעיות שלו, כשהוא אחוז בטבעיות חסר לו כמה וכמה והרבה הרבה דברים. אבל אם הוא זוכה לצאת רגע אחד, שיש לאדם התעלות הנפש, אם הוא יוצא רגע אחד במסגרת של טבע, שזה יכול לקרוא ליהודי מתי שהוא יושב ולומד סוגיה, מתי שאדם יושב ולומד גמרא ומתקשה בכל מיני קושיות ויש לו הרבה, מתי שזוכה לחדש ולהבין את עומק הסוגיה, אז פתאום הוא זוכה לדבר גבוה, שיש את זה רק בתורה הקדושה. שהעניין הזה של העונג שבא מכוח התורה הקדושה, זה גם כן מבחינת עונג שיהודי צריך להרגיש בשבת קודש. זה מעין עולם הבא. כי העמל התורה זה בחינה אחת. ואחרי שמעמל התורה זוכים להבנת התורה, יש לזה שם בספרים הקדושים שנקרא עונג. להתענג על השם. שהעונג הזה זה בדיוק מה שצריך שיצא התוצאה מכל האיסורי מלאכה של שבת קודש. ואז האדם לא מרגיש שום חסרון. שיהיה אדם חולה, שיהיה אדם חס ושלום, שיש לו כמה וכמה תחלואים ומומים ובעיות,
שום דבר לא יפריע לו מתי שגילה את האמת, את האמיתה של תורה. וזה שבת קודש. העמל התורה זה בבחינת טבע. העמל התורה זה טבעיות. ואחרי העמל שבא החידוש הזה, החידוש, העונג הרוחני, שבא אחרי העמל, זה בחינת שבת קודש. זה לא טבעי. העמל הוא טבעי, והתלמיד חכם שבא אחרי העמל, זה מעל הטבע. החוכמה שבא אחרי העמל, שבא אחרי התבוננות, היא מעל הטבע. גם ימי השבוע זה בחינת העמל. ושבת קודש זה החידוש שבא אחרי העמל. רק לחידוש הזה של שבת קודש יש הסתרות. רבי הקדוש אומר שההסתרות האלו, בפנימיות יש את החידוש, יש את העונג בשבת. רק הוא מוסתר וצריכים לגלות אותו. למה הוא מוסתר, אומר הארי הקדוש? אם הוא לא יהיה מוסתר, יתבטל כל העניין הזה של ההיעלם של רצונו יתברך בעולם. לכן אומר הארי הקדוש, באופן נפרד לגבי שבת קודש, שהעלייה הזו של שבת זה דבר נסתר. הקדוש ברוך הוא מעלים אותו ומסתיר אותו, כי אם הוא יתגלה שוב פעם, יתבטל כל הרצון של הקדוש ברוך הוא להיות נעלם בעולם. ולכן בסייעתא דשמיא, כדי שנרצה השם היום נוכל לסיים את כל החלק הזה של הנושא הזה שהוא חשוב כל כך. אז אולי נדבר היום בכמה הבחנות דקות כדי שיהיה התחלה וסוף לחלק הזה של המאמרים שדיברנו, שהם כרוכים בשמה וברוך שם כבוד מלכותו. היום דיברנו שולחן, דיברנו היום על מנורה ועל ארון. אז אולי נדבר היום בכמה הבחנות דקות כדי שמהבחנות הדקות האלה שאולי נרחיב היום הם לא נושא שכל כך צריך לימוד, אבל זה נושא שמכוח הלימוד ייצור הרגשה שאמרנו שהרגשה הזו זה טעם של שבת קודש, וטעם שבעזרת השם יתברך יחזק אותנו עוד בעמל התורה כדי לזכות לבחינת חוכמה, מה שזוכה התלמיד אחרי שהוא הרבה זמן תלמיד, זוכה אחר כך להיות תלמיד חכם. ומה שעובדים בימי השבוע כדי להגיע לשבת קודש, אז כדי לדבר על הטעם הזה, שכל יהודי יש לו מהטעם הזה של שבת קודש, של חוכמה בתורה, כפי שאמרנו שבא אחרי עמל התורה. ועל ידי הדיבור בדברים האלה הקדושים והנשגבים, אז אולי לא יצא לנו ידיעות מפורטות, אבל יצא לנו משהו שמגיע בעונג הזה של שבת קודש, שזה בעצם מצרך מיהודי, שצריך לדעת שכל התורה כולה זה חלק אחד. יותר מכל התורה בפשט, אלא אפילו גם הפשט וגם הרמז וגם הדרוש וגם הסוד, יותר מזה. גם יהודים שזכו, כאלה צדיקים שזכו להיות גם מכוונים, ואפילו כאלה שזכו להיות מייחדים, כפי שאנחנו יודעים הרבה מעשים על אבותינו הקדושים. כל הדברים האלו כולם מבואר בספרים קדושים, במקדש מלך, על הזוהר הקדוש. שכל הדרגות האלו כולם הם רק דרגה אחת.
דרגה גבוהה וחשובה, אבל דרגה אחת. זו עוד לא הדרגה הגבוהה. הדרגה היותר גבוהה מכל התורה, שיהודי יכול להשיג, הכוונה אין לנו דרגה יותר מהתורה הקדושה, אבל דרגה שיהודי יכול להשיג לאחר לימוד תורה ולאחר התקדשות, וגם לימוד קבלה וגם לימוד כוונות וגם ייחודים. אומר המקדש מלך שזה הכרה רוחנית של הבור. הכרה רוחנית, הכרה, המילה הזו שנקראת הכרה. והכרה לא יכולה לבוא רק על ידי לימוד. הכרה רוחנית זה דרגה גבוהה בפני עצמה, שזה דרגה של רגש. ודרגה כזו של רגש, אז רגש זה דבר שמושג על ידי אחרי הרבה עמל, אחרי הרבה יגיעות בעבודת השם מכל מיני סוגים. אז יהודי זוכה להכרה רוחנית, שההכרה רוחנית הזו, אומר המקדש מלך, היא יותר גבוהה מכל מה שאדם יכול להשיג בפשיטות על ידי לימוד תורה וקבלת תורה. הכרה רוחנית זה דבר יותר גבוה, שדווקא ההכרה רוחנית הזו, אפשר לזכות לה אחרי שאדם למד הרבה תורה. זאת אומרת, על ידי שאדם היה תלמיד, הוא זוכה להכרה רוחנית שנקראת חכם. על ידי שבת קודש גם כן אפשר לזכות להכרה רוחנית הזו. ועל ידי דברים שנדבר היום אולי קצת בדקה מן הדקה, שנדבר בהם בשכל מעט, אבל לא כדי שיצרו את השכל. אמרנו שכל עניין של התלמיד כדי להגיע לחכם. שכל שאולי לא יישאר ממנו ממש, אבל יישאר ממנו ההשלכה החשובה של השכל כדי להגיע להכרה הרוחנית. ומבואר במקדש מלך שההכרה הרוחנית הזו, הגבוהה, מכוחה רבי שמעון בר יוחאי, בזמן שנפטר, קודם שנפטר, מכוח ההכרה הרוחנית הזו, גילה את ההידרא קדישא. שוב פעם נחזור על המושגים שדיברנו, שהיום אנחנו קוראים לזה שמע, שזה הכרה רוחנית, שמע ישראל הכוונה, ששמע ישראל זה הכרה רוחנית, וקוראים לזה ארון, וקוראים לזה מנורה, וקוראים לזה ידיעה של הקדוש ברוך הוא. ולעומת זאת, יש לנו את היגיעה בתורה, ואת הבחירה, ואת ברוך שם כבוד מלכותו. נחזור על כל הערכים כדי שיהיה לנו בזה הבנה, כדי שנוכל בסייעתא דשמיא להגיע לכמה ביאורים. אז אם כן אמרנו שכל איסורי מלאכה של שבת קודש זה כדי שלא ירגיש אדם חסר אחת. למה? כי בשבת צריך להגיע להכרה רוחנית. הכרה רוחנית כל אחד במידה שיכול להשיג בה. ואם יש לך הכרה רוחנית, אז אם כן, אתה צריך להרגיש לא חסר, כי כל החוסר זה בטבעיות. ברוחניות אין חוסר. ואם בשבת אתה עושה מלאכה, סימן שאתה עוד קשור עם הטבעיות. ואומר העגלתא, הרב מנזר, הרב מסוכתשוב, אומר העגלתא שבשבת צריך אדם לחיות ולהרגיש כאילו כל מלאכתו עשויה. איך אפשר שכל מלאכתו עשויה? לאדם יש לו חולי ויש לו חס ושלום מדווה ויש לו איסורים ויש לו
בעיות פרנסה, איך כל מלאכתו עשויה. יותר מזה מבואר בספרי חסידות, שבשבת קודש, חלק מהעניין הזה שאסור להתפלל על חולה בשבת, בדברי הגמרא, שאסור אפילו להתפלל על חולה בשבת, מה העניין לא להתפלל על חולה בשבת? כשיש טבע יש חולה ויש בריא, אבל כשנמצאים משהו, פסע, פסיעה מעל הטבע, אז אם כן אין גם חוסר בחולה. אין טבע אז אין חולה. החולה זה לא חוסר. כל החוסרים וכל המחסורים הם קשורים לטבע. יותר מזה כתוב בספרים שאפילו בספרי מוסר שמעציבים את האדם, שאדם לא יעסוק בהם בשבת קודש. למה? כי זה מעורר את החוסר, אז זה ממילא מעורר את הטבע, שזה אסור בשבת. ויותר מזה מבואר בספרים קדושים, שאפילו אדם שחטא, חטא כזה שמצער אותו, אפילו חס ושלום חטא גדול, בשבת קודש צריך לסלק את מחשבתו מהחטא. למה? כי חלק מהעניין הזה שצריך להרגיש כאילו כל מלאכתו עשויה, אז צריך גם להרגיש את החוסר שיש לו מכוח הטבעיות שגרמה לו לחטוא. בשבת הכל מושלם. מה מושלם בעולם הזה? בעולם הזה שום דבר מושלם. בטבעיות אין מושלם. מושלם זה רק, טוב זה רק לעולם הבא. אבל בשבת צריך שיהיה תואמי החיים זכו. מעין עולם הבא. מעין עולם הבא, יום שבת מנוחה. לכן אסור לאדם אפילו לעסוק בעניין של תשובה. ידוע דברי הגמרא במסכת ביצה בדף ט"ז על הכנות של שבת קודש ושמאי והלל. זאת אומרת, שם בביצה ט"ז שדרך של שמאי בשבת קודש כל השבוע היה אוכל לכבוד שבת. היה מוצא מאכל טוב, היה מוצא בהמה, אומרת הגמרא, היה אומר זה לכבוד שבת קודש. מחרת היה יוצא טובה ממנה, היה אוכל את הראשונה ושומר את השנייה ואומר זו לכבוד שבת קודש. נמצא שכל השבוע אוכל לכבוד שבת קודש. זה דרכו של שמאי. אבל הלל אומרת הגמרא, הלל היה נוהג בדרך אחרת. לפי שכל מעשיו לשם שמיים. הלל היה בחינת צדיק שכל השבוע הוא בחינת שבת, שכל מעשיו לשם שמיים. אלא מה היה עושה הלל? היה אומר רש"י, היה בטוח שהקדוש ברוך הוא יזמן לו לכבוד שבת. הלל היה חי בדרגה גבוהה ביותר שבשבת קודש יוצאים מהטבעיות, כאילו כל מלאכתו עשויה. הלל היה אומר, אם כל מלאכתו עשויה, ממילא גם במציאות תהיה כבר המלאכה עשויה. כשהגיע שבת כבר השתבש הטבע להיכנס כביכול מערכת שמעל הטבע. ממילא כשהגיע שבת כבר יהיה הכל עשוי. ודאי שהלל לא נהג בדרך שנהגו איזה צדיקים שהגיעו לשבת קודש, פרסו מפה וכבר על השולחן ירדו המאכלים. אבל הלל היה לו ביטחון עצום בקדוש ברוך הוא. כשהתקרב תכף שבת קודש כבר הזדמנו המאכלים הטובים לכבוד שבת. אז אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אבל בדרך שכאילו כל מלאכתו עשויה, עד כמה חיים בדרך הזו. אז יש בזה שמאי והלל. מבאר הארי הקדוש שכל הפנימיות שקורית בשבת יש לה הסתרה מיוחדת כדי שלא יתבטל העלמה של העולם. גם ברוחניות שעל הגילוי בארון הייתה משהו בתוך הארון עם מידות. מכאן יובן דברי הגמרא
על ההכנות של שבת קודש, של רב יוסף ורבא, מכריח רשע ומלאך שיבוטה ורב כהנא וכל ההכנות שהיו עושים לכבוד שבת קודש. ודאי שכל האמוראים האלו בימי השבוע לא היו עוסקים במלאכות כאלו של אוכל. אבל מה? ביום שישי הם היו חיים את ההכנות האלה כאילו ממש מלאכתם עשויה לכבוד שבת בכוח הלא טבעי, כביכול. לכן דווקא לכבוד שבת יש את העניין הזה של תוספת שבת. מה זה תוספת שבת? ביום שישי מתחילים מעט גם בתוך, מכניסים את השבת לפני השבת, שזה עניין גדול, תוספת שבת. אבל גם לפני שמכניסים את השבת, מתחילים את התוספת שבת גם בתוך המלאכות של שבת. על ידי זה שמותר לאדם ביום שישי להרגיש הרגשה של המעבר הזו בין הטבעיות ללא טבעיות. כי כל השבוע אדם חי בטבעיות, אדם צריך לעבוד, להתעסק בכל מה שקשור לצורכו. אם יש מלאכה לעשות בבית, צריך לעשות מלאכה. כי בימי השבוע מותר לאדם להרגיש חסר, ולפעמים צריך אדם להרגיש חסר. כי אנחנו חיים בעולם הזה שרצונו יתברך להיות נעלם, והכל פה נעלם. צריך שהכל יהיה לכאורה בטבעיות, מה שנראה טבעי. צריך להתחזק באמונה וביטחון בימי השבוע, שבעצם כל מה שאדם עושה וכל מה שטורח הוא לא משיג לבד. אלא יש העלמה של השם יתברך שעוזרת לו בהכל, מסייעת לו בהכל. זה דרגה של אמונה וביטחון שצריך להתחזק בה כל ימי השבוע. אבל כשמגיע יום שישי ומתחילים להכניס תוספת שבת, אז גם בפעולות הפשוטות שהאדם עושה ומכין לשבת קודש, אז המוראים שמוזכרים בגמרא, מכריח רשע, מלאך שיבוטה, וכל המלאכות של שבת קודש, היה להם בעצם פה חיבור של עשייה עם הבנה ממש שתכף, כיוון שהעשייה היא לכבוד שבת, אז בתוך העשייה הזו יש תוספת של כל מלאכתך עשויה. ויש פה הבחנות דקות שבדקות. ולכן הגמרא התעוררה לספר על האמוראים איך הם עשו את המלאכות לכבוד שבת קודש. בימי השבוע כשאדם פועל, כשאדם משתדל, כשאדם טורח, אז הוא מאמין שאומנם הוא טורח, אבל הכל זה בסייעתא דשמיא. אבל בשבת קודש אין מה לטרוח, כי הכל זה אלוקות. ולפני שבת קודש יש בעצם את הבחינה של ההיעלם שעוד צריך לעבוד, כי אנחנו חיים פה בתוך ההיעלם, אבל יחד עם זה, זה סוג של ההיעלם עם ההבנה שתכף ההיעלם הזה מתחבר עם כאילו כל מלאכתך עשויה. אז אמרנו, צדיקים לא עובדים, אבל לכבוד שבת קודש הם כן עובדים. מדוע? כי רוצים לקיים את התוספת שבת, תוספת שבת הראשונה, לפני תוספת שבת משמירה, תוספת שבת שמחברים בה את ההיעלם של העולם עם המעין עולם הבא של שבת קודש.
נמצא מכאן שהשביתה של שבת קודש היא בבחינת קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. אבל קדושים תהיו שואלים במדרש, ברש"י, יכול כמוני. שבת קודש אנחנו לא שואלים יכול כמוני, אלא יש גרסה שצריך לומר יכול כמוני במפרשים בניחותא. קדושים תהיו יכול כמוני בניחותא. אמנם קדושתי למעלה מקדושתכם וכל הפירושים של בדבר. ועל פי זה ירגיש אדם מה זה כל הלכה דודי שאומרים בשבת קודש. שהכל בשבת קודש אחדות אחת. אז מה שיוצא מכל הדברים שדובר קודם חג שבועות, שדיברנו שחג שבועות זה כור היתוך, בין הגשמיות של העולם לבין הרוחניות שבעולם, שבעצם בשבועות הכל נהיה כור היתוך שהכל זה רוחניות. שבת קודש זה שוב אותו כור היתוך. בשבת קודש, אותו כור היתוך של שבת קודש, הוא גורם את האיסור של עשיית מלאכה. בשמע ישראל זה שוב פעם, כשאומרים בכל יום, זה שוב אותו כור היתוך. ומכיוון שדיברנו כל כך הרבה בנושאים האלו, שאולי יש בזה כבר איזו הרגשה, אז אולי יש כאן עכשיו זמן של הזדמנות לדבר בדברים שדיברו בהם צדיקים. והסיבה שנדבר בהם אולי מעט, בגלל שלכאורה אחרי כל ההקדמות האלו אולי זה הזמן לדעת ידיעה בדברים, כדי שזה יחזק ויחמם את הלבבות לעבודת השם. דיברנו בשבת קודש האחרונה באריכות גדולה עם אורחים מוענו ורבנו עטרת ראשנו, שמשמעו ביחייהו. דיברנו באריכות על אלדד ומדד שמובא בפרשה. אלדד ומדד מתנבאים במחנה. ובתוך הדברים הזכרנו מעשיות שמקובלים במשפחה שלנו, אם זה על רבי חיים פינטו הגדול שמפורסם שהיה מתעסק בעליות נשמה, ואם זה זקננו רבי חיים פינטו הקטן שמרוב שהיה עוסק בעניין הזה שדיברנו, בחינת שבת קודש, בחינת הכרה רוחנית, בחינת שמע ישראל. אז על הציון של רבי חיים פינטו הקטן כתבו שם חכמים שבדורו, כתבו הנביא. מדוע? כי הוא היה מתעסק הרבה בכל הנושאים האלו של הכרה רוחנית.
כל פנים, אנחנו רואים בפרשה, לנדד ונדד, מתנבאים במחנה, ובא יהושע להגיד למשה, שלנדד ונדד מתנבאים במחנה. ביקש יהושע ממשה רבנו, אדוני משה פלאים, לכלות את אלדד ומדד. שרבנו אמר, מייתן את כל המשם נביאים. שאמר אדרבה, אם אלדד ומדד מתנבאים, שיתנבאו. מייתן שכולם יתנבאו. אז למה יהושע ביקש ממשה רבנו לכלוא את אלדד ומדד? כי היה חשש ליהושע שלא מספיק שאלדד ומדד יהיו מתנבאים. אלא יש גם חשיבות איך אומרים את הנבואה, איך מגלים את הנבואה, באיזה אופן מדברים אותה. אם זה בפשט הפשוט של איך מדברים את הנבואה, שאמרנו שבריא כרותה לשפתיים, שאפילו נביא שכבר זכה לקבל נבואה, יש משמעות גדולה איך הוא מדבר אותה. כמו שהגמרא אומרת במסכת מגילה, בדף י"ד, הגמרא מספרת לנו על חולדה הנביאה, שחולדה הנביאה הייתה מתנבאת. והגמרא שואלת במקום דקאי ירמיה איך היא מתנבאה? איך חולדה מתנבאה ליד בזמן במקום שנמצא ירמיה? זה לא כבוד להראות הלכה בפני חכם, גם לא כבוד להראות נבואה בפני נביא. אז איך התנבאה חולדה? אז הגמרא אומרת שם כמה תירוצים, והגמרא אומרת שם תירוץ שני, משום שאנשים רחמניות הן. לכאורה נשאלת השאלה מה נפקא מינה, אם היא רחמנית או לא רחמנית. הרי נבואה היא אחת. הנביא מקבל את מראה הנבואה ומגלה מה התנבא. אז מה נפקא מינה עם נשים רחמניות, לכן זה גרם לחולדה להתנבאות בפני ירמיה? הרי הנבואה היא אחת. מה שראתה צריכה להגיד. אלא מה? יכול לראות ירמיה נבואה, אותה נבואה שהוא ראה חולדה, ואותה נבואה שהוא נביאים אחרים. אבל יש נפקא מינה גדולה איך אומרים את הנבואה. כי ברית כרותה לשפתיים. מכיוון שנשים רחמניות, נבואה שתצא מפי חולדה, תצא בצורה רכה. אם זה נבואה קשה, לא תצא במלוא המשמעות של שורת הדין. יש בזה להרחיב הרבה, בספרים יש בזה הרחבה גדולה. בספר מנחל יש הרחבה בנושא. צריך להעיר על דברי הגמרא, לשאול, לברר מה פירוש במקום דקאי ירמיה, איך היא מתנבאה. וכי זה תלוי בה. נביא לך הוא צריך לקבל הנבואה. מה השאלה של הגמרא? אם ירמיה נמצא, איך היא מתנבאת? אם היא קיבלה נבואה, אז היא מתנבאת. אלא מה? משמע מכאן שנביא לא מקבל סתם הנבואה. נביא צריך להתכונן ולהכין את עצמו כדי שתשרה בו הנבואה. וכאן צריך לדעת. שבספרים קדושים אם זה בספרים של כמה וכמה קדמונים, רבי אברהם אבולעפיה,
ועוד ספרים קדושים. אומר רבי פנחס מקריץ שהדרך להשגת הנבואה ברוח הקודש היא דרך לכאורה פשוטה. הדרך פשוטה. רק השאלה אם יהודי זוכה לזה מחמת שהכשיר את כל גופו בלימוד תורה, בקיום מצוות. אחרי שיהודי הכשיר את עצמו כדי לזכות לנבואה, הדרך היא פשוטה. וכאן יש מחלוקת בין החוקרים למקובלים. שהחוקרים חשבו, חוקרים הכוונה הרמב"ם, החוקרים חשבו שלכאורה השגת הנבואה יכול כל אחד להשיג, מי שיעשה כל המהלכים, יקדש את עצמו ויתאר את עצמו, וכמו שאומר רבי חיים ויטל בשערי קדושה, שיפשיט את עצמו מכל ענייני העולם הזה, והזוכה להכרה רוחנית. אז אם הוא עושה כל המהלכים יכול לזכות לנבואה. אבל בעלי קבלה אמרו שלא, לא מספיק לאדם שיעשה את כל ההכנות ויקדש את עצמו, יזכה לנבואה. וצריך שתישאר בו גם רצון השם שיבחר בו לנבוא. על כל פנים, צריך לדעת, רבי פנחס מקריץ שהזכרנו קודם, אומר שהדרך לנבואה, הכוונה יש דרך ויש מציאות. יש דרך ללכת ויש מציאות אם זוכה לה. ידוע כמה וכמה צדיקים שהשתדלו הרבה להשיג דרגות של רוח הקודש ונבואה ולא זכו. ידוע שהתלמיד, כבר זה ידוע על ברוך בן נריה, שברוך בן נריה היה תלמיד של ירמיה הנביא, ועשה כל ההשתדלויות וכל החיטים זה להשיג נבואה ולא זכו. גם ידוע על צדיקים, אם זה תלמיד מובהק של רבי אברהם אבולעפיה, רבי נתן הרב, שחיבר ספרים קדושים, גם הוא אומר שעשה כל ההשתדלויות וכל החיטים זה ולא זכה לנבואה. מה שיוצא מדברים, שאדם שמזכך את עצמו והולך בדרך השם וזוכה להכרה רוחנית, אחרי שכבר אדם הוא ירא שמיים אמיתי בתכלית, אז מכאן לזכות לנבואה זה דרך פשוטה, זה כברת דרך היא פשוטה ביותר. כברת דרך היא פשוטה ביותר. אחרי שאדם מכין עצמו בכל ההכנות. זאת אומרת, מישהו ירא שמיים שלם ויש לו קבלת ומלכות שמיים שלמה, ושובר את גופו על לימוד התורה הקדושה. ולומד מוסר על מנת לקיים. וחי לפי כל דרגות שדבר כמו במסילת ישרים. אחרי שגופו מוכשר לדבר, להשיג נבואה, בדרך פשוטה ביותר. עד כדי כך שאומר בפנחס מקריץ, שבתוך הזמירות של שבת קודש, שהאדם שר ומזמר בשבת, זה יכול להיות הדרך לאדם כזה כשר להשיג נבואה. בתוך הזמירות והשירות של שבת קודש. זאת אומרת, מי שחי בהכרה רוחנית שלמה,
וחי את התורה, לא מן השפה ולחוץ. שפה ולחוץ, שפה זה גמטריה שכינה, לא שמוציא את השכינה החוצה, רק לומד את התורה. אלא חי את התורה פנימה. בבחינת צדיק באמונתו יחיה. שהפשט שלא רק מדי פעם חושב ומתחזק באמונה. ושמדי פעם מתעסק באמונה, מדי פעם זוכר שהוא יהודי וצריך להיות מאמין, אז הוא לא צדיק. צדיק זה אחד שחי בסגנון של אמונה, שבחיים שלו, כשבאים דברים למעשה, בחיים מבוקר עד לילה. מי הוא צדיק? מי שהוא חי את החיים שלו באמונה, לא רק מדי פעם מתחזק באמונה. החי מצליח לחיות את התורה, מצליח לחיות את האמונה. הוא נקרא צדיק. אז מי שחי כך, בקדושה בתאווה, אמרו נפשנו יבשה, לא רצו יותר לאכול מן, רצו לאכול בשר. פרשת חוקת יותר נפשנו קצה בלחם הקלוקל. נפשנו קצה בלחם הקלוקל. ביקשו לאכול בשר. האספסוף התאבו תאווה, לא הספיק להם לאכול מן. העומק שבדברים, מדובר על זה מעט בספרים הקדושים, שהעניין הזה של נפשנו יבשה, או ביותר במילים שמובאות במקום אחר, כפי שהזכרנו, נפשנו קצה בלחם הקלוקל, זה ידוע כבר זה ידוע מפורסם הרבה בעריכות, העניין הזה של אכילה. מדובר בזה הרבה בישיבה, והרבה יש עריכות על זה בספרים, וכולם יודעים שאדם צריך לקדש את עצמו בשעת אכילה, שהמושג של עבודת אכילה זה מושג גדול ורחב. בפשיטות הדברים, שהחלק החיצוני שבאוכל הוא מזין את הגוף, וכולם יודעים מה שכתוב בספרים, שצריך בשעת אכילה שאדם יוכל שלו כוח לעבוד את השם, לא לאכול חס ושלום באופן שרק ימלא תאוותו, ששורש כל החורבן זה מאכילה שלו לשם שמיים. שאדם יקדש את עצמו משהו באכילה. ידוע המאמרים של חכמים בנושא הזה, שפרשו בזה המשנה, אוי לבנים שגלו מעל שולחן אביהם, בספרי חסידות, שלפעמים במזון שאדם אוכל יש נשמות מגולגלים, לפעמים נשמות של אבותיו, סבותיו, מתי שאוכל אכילה שלא לשם שמיים, אז הוא מגלה שוב פעם את הנשמה של זקניו מעל שולחן. אוי לבנים שגלו מלשון שהגלו מעל שולחן את מי את אביהם. יש בזה אריכות גדולה הרבה. ההסבר הכללי בדבר שבמאכלים אין רק את הצד הגשמי, אלא יש בהם משהו יותר גבוה, יותר מרומם. הצד הגשמי מזין את הגשמיות, והצד המרומם של הקדושה שיש במאכל זה מזין את הרוחניות. ולכן אדם צריך לאכול לשם שמיים. ידוע שהיה צדיק שקראו לו יוחנן, כהן גדול, שאומרים שהוא היה אביו של מתתיהו, שיוחנן בגיל, היה כהן גדול עד גיל 80 שנה, ובגיל 80 יצא לתרבות רעה.
הארי הקדוש מסביר איך קרה דבר כזה חמור. אומר הארי הקדוש שפעם אחת יוחנן אכל אכילה שלא לשם שמיים. ובאכילה הזו הוא לא זכה לתקן איזה עניין של קדושה, עניין של נשמה, שהנשמה הזו הייתה נשמה שלא רשע. מכיוון שלא זכה לתקן אותה אצל אדם פשוט, כשלא זכה לתקן, אז הוא לא מרגיש כלום. אבל אצל אדם צדיק כמו יוחנן, שלא זכה לתקן, אז ההתקררות הזו, שהוא לא תיקן את אותה נשמה של הרשע, היא דרדרה אותו למטה ולמטה. ולכן צריך לדעת ששעת סעודה כשעת מלחמה. גם צריך לדעת שבשעת סעודה יש מלחמה גדולה, שהאכילה, הרעיון הכללי של האכילה, בכלליות יאכל כדי לחזק גופו לעבודת השם, כדי להמשיך את הקיום שלו בדרך שהולך בה, תברך לפני המזון ואחרי המזון. כי יש במאכלים נשמות, יש במאכלים ניצוצות, כפי שנקרא. הניצוצות האלה שיש במאכלים כבר הרבה בספרים שלפעמים הם גלגולים של נשמות ממש. כפי שידוע כמה וכמה סיפורי צדיקים. אם זה מעשה מפורסם על הבעל שם טוב, שיום אחד היה בצער ושאלו אותו התלמידים מדוע אתם בצער. אמר להם הבעל שם טוב שהיה איזה יהודי אחד שמת מהעולם, ונמצא עליו להתגלגל במים, שזה גלגול קשה מאוד. והיה לו בן, אותו יהודי היה לו בן, שהבן הזה הסתלק כל רכושו כדי שילך להיות עוזר של איזה גוי אחד, שהגוי הזה הקדוש ברוך הוא שלח לו חולי כדי שילך לאיזה מעיינות כדי להתרפות, ולקח איתו את אותו משרת יהודי, לזמן אותו לאותו מעיין מים שבמים האלה מצוי נשמתו של אביו שהיה צריך להתגלגל במים, והיה צריך אותו ילד לברך שהכל, מברך אותו נער שהכל היה מתקן את נשמת אביו שסובל שם כבר זמן. לכן אמר בעל שם טוב עכשיו שתה אותו ילד ולא ברך שהכל, ולא זכה אביו, נשמתו לא זכתה לתקן. וכמה וכמה מעשיות נוראות, גם בטור מובא בעניין הזה. כתוב בספרים קדושים, מתי שעם ישראל אכלו רק מן, אז הם חשבו שהם מחסירים כאן את האכילה הזו שמעוממת את הצד של נשמות שנמצאים במאכלים. לכן אמרו נפשנו יבשה. רצו לעשות תיקונים, רצו לברר בירורים. והדבר יש בו רמז מובהק מאוד, מה שאמרו בפרשת חוקת נפשנו קצה בלחם הקלוקל. הקלוקל, מופלם את זה ראשי תיבות 130. 130 זה ידוע שכל עניין של ניצוצות התחיל ב-130 שנה שהאדם הראשון פירש מחווה. ולכן נרמז, היו בעלי מחשבה, בעלי הבנה, תמיד היו משכילים. והספסוף היו משכילים כביכול בצד רוחני, מבחינת משכילים במשמעות הלא טובה שבדבר. ולכן אמרו נפשנו קצה בלחם הקלוקל. רוצים לתקן את 130 שנה, יודעים, יש מסורת, יש ניצוצות באוכל. צריך לתקן. לכן יש בזה הגמרא בתענית שהאמריץ אסור שיאכל בשר. למה? בגלל שהאמריץ לא יודע לתקן ניצוצות שיש בבשר. ולכן רצו לאכול דווקא בשר. בשביל לתקן את 130 שנה שרמוז בקלוקל. כתוב על זה בספרים קדושים, שאם עם ישראל היו מחכים ולא היו תורדים את השעה,
ומבקשים לעשות כביכול אכילה של בשר עם המשמעות שבה, היו מחכים עם זה מעט, היה ניתר להם לאכול בשר. כשזה היה ניתר להם מצד שהגיעה השעה להתיר, אז כל האכילות היו מבררים. כל האכילות היו נחשבים כמו אכילה של צדיק, או כמו אכילה של יהודי בשבת קודש. אבל בגלל שהם ביקשו בשר, לכן יש הבדל, ניתן להם לאכול בשר. אבל צריך להיזהר שאוכלים לאכול לשם שמיים, אם זה כדי לתקן את החלק הטוב, אם זה כדי שלא להינזק מחלק לא טוב שנמצא לפעמים במאכלים. מה שיוצא מכל דברים, שבשבת קודש זה כמו אכילה של צדיק, או כמו אכילה שאוכלים עם ישראל, אם לא היו מבקשים אספסוף את הבשר. כלומר, שבת קודש, כל מה שאוכל אדם בכל צורה ובכל עניין, הכל זה אכילה מרוממת. למה? כי בשבת קודש אדם חי באווירה הזו שדיברנו עליה כל כך, שכביכול הוא נכלל כולו ומתבטל כולו בהכרה רוחנית, עד שהכל הופך להיות הכרה אחת של אחדות אחת. מה שאומר בעל שם טוב, ויבין גם צמאים, מדוע, למה לפעמים אדם רעב או צמא, נפשם בהם תתעתע. כי יש קודש במאכלים, ויש נפשות במאכלים, לפעמים נפשות קדושות וטהורות, ולפעמים נפשות שצריכות תיקון. ויצעקו אל השם בצר להם. אומר בעל שם טוב, שכל מה שצריך תיקון, כל ימי השבוע צועקים אל השם, ומרגישים אותם שצריכים תיקון בבחינת אחים של האדם. או כפי שאמרנו, אוי לבנים שגדלו מעל שולחן אביהם, אחים של האדם, הורים של האדם. חד ושלום, כשאדם אוכל לו לשם שמיים, מגלה את הכל מעל שולחנו. ובספרים זה מה שכתוב בתהילים, אך פדו לא יבדה איש, לא ייתן לאלוקים כופרו. לדרוש העניין, וכי אדם לא יבדה את אחיו, אך פדו לא יבדה איש, אח מלשון אחיו. אך פדו לא יבדה, אדם לא יבדה את אחיו, לא ייתן לאלוקים כופרו. לא ייתן את הרגע הזה לקדוש ברוך הוא, שזה יהיה בחינת כופר נפש לאותם אחיו והוריו שנמצאים במאכלים. אומר בעל שם טוב, כל ימי השבוע רעבים גם צמאים. למה אדם רעב וצמא? בגלל נפשם בהם תתעטף, בגלל הנפשות. לכן צריך לאכול בשביל לברר. ובימי השבוע ויצעקו אל השם בצר להם. כל ימי השבוע הכל זועק להשם מצער, כל הניצוצות האלה צריכים תיקון. ואחר כך בשבת קודש ומצוקותיהם יצילם. בשבת יש הצלה מהמצוקה הזו, כפי שאמרנו, ששבת קודש, כל מה שהערכנו בדברים, שהכל נהיה אחדות אחת, והכל נהיה מתבטל לקדוש ברוך הוא, הכל מתבטל. והאדם, הביטול של האדם, הוא מאחד, הביטול של האדם בשבת קודש, ההכרה הרוחנית הזו שדיברנו, זה מאחד בין כל מה שזועק אל השם לבין הפדות שיש לכל מה שזעק אל השם. על זה מגיע לאדם שכר גדול, שאומר זו הקדוש בתיקונים בדף קס"ה, שכל בירכן דלעילא ודלתתא בשביעיתא לו. על ידי הביטול הזה של שבת קודש, הביטול הזה שאדם מתבטל ונכלל באלוקות, בקריאת שמע ובברוך שם, כפי שדיברנו,
בסייעתא דשמיא, בנושא הזה זה יהיה הסיכום הכולל של כל השיעורים שדיברנו בנושא הזה של שמע וברוך שם. וכפי שאמרנו, כדי לחזק את הלבבות ולדעת כמה העבודה הזו היא חשובה וכמה היא קדושה ומעוממת, אז אמרנו זה בהבלעה, ואפשר להוסיף בזה תוספת מעט בעניין הזה שהדרך לנבואה ברוח הקודש, מה שמבואר בספרים, שאמרנו שיש מי שיכול לזכות לנבואה ברוח הקודש בזמירות שבת, כפי שהבאנו בשם רבי פנחס מקרץ. אבל מי שלא, ההכרה הרוחנית שלו היא עדיין לא כל כך עדינה, שבוודאי שהיו צדיקים כאלו וכאלו בדורות קודמים. כתוב בספרים קדושים, כמו למשל ידוע בעל שם טוב, שבעל שם טוב כתב במכתב לגיסו שהוא עשה ייחוד, והייחוד הזה זה נקרא ייחוד הכולל. כפי שאמרנו בתוך דברינו, בבטן דברינו אמרנו שיש כל כללות התורה שכולל קבלה וייחודים וכוונות, כל זה בחינה אחת. אבל יש בחינה יותר גבוהה שנקראת, אמרנו בשם המקדש מלך, שנקראת ייחוד הכולל. שייחוד הכולל זה בדרגה יותר גבוהה, שזה הכרה רוחנית בדרגה גבוהה ביותר. שאמרנו שרשב"י עשה הייחוד הכולל הזה בשעה שגילה לפני פטירתו את ההידרא קדישא. שהייחוד הכולל הזה זה דרגות כבר של נבואה ברוח הקודש. אז הבעל שם טוב עשה כזה ייחוד כולל, ושאל את משיח צדקנו. ספר שם במכתב שראה שם דברים שאין הפה יכול לספר. ושאל את משיח צדקנו, מתי קהת עמהו? מתי יבוא? ואמר לו משיח, מתי שיעשו הייחודים כמותך, ייחוד כזה הכולל. וכי נדרש מאדם לעשות השתדלות ודרגות להגיע לנבואה ברוח הקודש, וכי זה מה שהוצא בעל שם טוב לומר כאן. ודאי שזה דברים שהם רק ליחידים. אבל כוונתו שעל כל פנים משהו, בחינת הייחוד הכולל, שזה הבחינות האלה של שמע, הכוונה הזו של שמע, שהכל כאילו מלאכתך עשויה, והכוונה הזו הפשוטה שדיברנו של שבת קודש, זה בחינת ייחוד הכולל. זה בחינת ייחוד הכולל שהבעל שם טוב דיבר על זה, שמשיח אמר לו שמכוח זה יבוא משיח צדקנו, וזה יתגלה. במילים אחרות אמר לו משיח צדקנו, מה שאומר עוד הבעל שם טוב, שהסיבה שמתעכב הגאולה בגלל שלא מכוונים באהבת עולם, לא חיים שהשם אוהב אותם. כשאדם חי שהשם אוהב אותו אהבה עצומה, אז זה בעצם גם כן ייחוד הכולל. יהודי צריך להאמין שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו. וכל מה שחסר לאדם, ולכן יכול לחשוב חס ושלום שהשם יתברך לא אוהב אותו, רחמנא ליצלן, שמחשבה כזו, שאדם חושב שהקדוש ברוך הוא לא אוהב אותו, זה מחשבה של חורבן הבית הפרטי והכללי. שכתוב בפסוק, ותרגנו באוהליכם, ותאמרו בשנאת השם אותנו, הוציאנו מארץ מצרים, לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו. על המילים האלו שאמרו המרגלים מתי שחזרו ואמרו בשנאת השם אותנו, על זה נחרב בית המקדש. הקדוש ברוך הוא אמר להם, אתם קבעתם בחייה, אתם בכיתם בחייה לחינם, שהמרגלים חזרו ביום 9 באב ופרסמו חידוש בעם ישראל. אמרו איזה חידוש גדול, שבשנאת השם אותנו, שהשם שונא אותנו חס ושלום. על המילים האלו ועל ההרגשה הזו שבשנאת השם אותנו, על זה אתם בכיתם בחייה לחינם, אני אקבע לכם בחייה לגבולות. על זה נחרב בית המקדש. העניין הזה של מחשבה של אדם, שהשם שונא אותו, זה ראש, תחילה וראש לכל החורבנות. אין לנו חורבן כמו חורבן הבית,
והגורם של חורבן הבית, המחשבה הזו של שנאת השם אותנו, זה יכול להחליף כל דבר טוב. מה יכול לבנות כל דבר טוב? באהבת השם אותנו, אהבת עולם, אהבה רבה. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת. אחר כך תורה ומצוות, חוקים ומשפטים. אדם יחשוב שרק אם הוא זכה כל כולו בתורה, בקדושה ומצוות, רק אז השם אוהב אותו, חס ושלום. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת, קודם אהבת עולם. בגלל האהבה הזו נתן לנו תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימד. אבל קודם אהבת עולם, אהבת עצם, אהבה שלא תלויה לא בתורה, לא במצוות, לא בחוקים ולא במשפט. צריך יהודי להתחזק בזה בכל כוחו. אם יהודי אומר איך הקדוש ברוך הוא יאהב גוף נעוף כמוני, אחרי כל מה שעולל ואחרי כל מה שעשה, איך השם יאהב כזה דבר? יכול יהודי לחשוב כזה מחשבה. אז אומר רמח"ל בדעת תמונות, שבכל יהודי, כל מצב שיהודי נמצא, במצב חס ושלום הגרוע ביותר, צריך להרגיש שהכל זה הכנה לטוב המושלם שיחול עליו. כל מה שעבר עליו, זה גם כן הכנה שיקבל את הטוב מושלם. פתרון האור דווקא הבא מן החושך. האור המושלם כשדווקא היה קודם חושך. אז יהודי גם בכל מצב שנמצא ירגיש ציפייה, שעכשיו אחרי כל החסרונות, הנה הוא מוכן עכשיו להשלים הכל. כך אומר רמח"ל בדעת תמונות. צריך להתחזק באהבת השם אותנו. באהבת השם אותנו אנחנו חיים. באהבת השם אותנו אנחנו כאן. באהבת השם אותנו אנחנו שומעים תורה, אנחנו מתפללים. באהבת השם אותנו זוכים בכלל לפתוח סידור. באהבת השם אותנו אומרים קריאת שמע. וכהנה וכהנה. יש הרבה חסר, אז לחוסר יש שני ממדים. כל החסרונות, אם זה של חטאים, ואם זה חסרונות גשמיים, כל זה במעגל הזה הטבעי יש את החוסר. אבל אדם מורכב בו גם מעגל לא טבעי. מורכב באדם נשמה שהיא חלק אלוקא ממנה. שבחלק הזה של הנשמה, כשמגיע שבת קודש, אדם יכול להיצמד לחלק הזה של הנשמה יתרה. ששם הנשמה הזו של קודש לא חסר בה כלום. וכתוב על שבת קודש כלל גדול שצריך לדעת. מתי שאדם יודע גם לחיות בשבת קודש, באוויר הזה, אז כתוב יכולה היא שתרחם. יכולה היא שתרחם. מתי שאדם כבר יודע לחיות בנשמה של שבת קודש, בנשמה של שמע ישראל. בנשמה של שמע ישראל, בנשמה של שבת קודש, יכולה היא שתרחם באמת ובתמים. גם מה שמציק לו במעגל הזה הגשמי, בכוח שבת קודש ובכוח האור האלוקי שבאדם. יכול שתרחם והקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות ליבו, כל מה שקשור לעניינים של העולם הזה. יהי רצון שנזכה בעזרת השם יתברך בתוך כל הנעלם הזה של העולם, להאיר הארת שבת קודש בתוך הלבבות, נזכה לעבוד את השם בלב שלם, ונזכה לביאת משיח צדקנו, על ידי זה נזכה לביאת משיח צדקנו במהרה בימינו.